האם מותר להגיד הלל עם ברכה ביום עצמאות? תשובה, אסור לברך על הלל ביום העצמאות. והעושה כן, נושא שם שמיים לבטלה. זה איסור דאורייתא וזה איסור חמור מאוד. לא תשא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. לא על כל עבירה נאמר לא ינקה, אבל בנשיאת שם שמיים לבטלה, מפאת החומרה בעבירה זו, הקדוש ברוך הוא מודיע, כי לא ינקה. המקור לאמירת הלל מוצאים במשנה תורה, הלכות חנוכה, פרק ג'. הרמב״ם מבאר שישנם 18 יום בשנה שבהם גומרים את ההלל. זה מבוסס על התוספתא. עכשיו, הרמב״ם כותב, ולא הלל חנוכה בלבד הוא שמדברי סופרים, זה פרק ג' על החווה, אלא קריאת ההלל לעולם מדברי סופרים. בכל הגמים שגומרים בהן את ההלל, והנה הנקודה החשובה, הוא 18 יום בשנה מסווה לגמור בהן את ההלל. 18 יום בשנה, כן? עכשיו, מי הם שתקנו 18 ימים אלו? חכמים. חכמים לא תקנו 19 יום, הם תקנו 18 יום, כן? עכשיו, תסתכלו בפרק ג', תבדקו, האם הרמב״ם כותב, ולא זו בלבד שאומרים הלל ב-18 יום אלו, אלא בכל יום שמחה ובכל נס שירה לעם ישראל, ובכל ססון אומרים את הלל. לא, אין דברים אלו כתובים. יש 18 יום שבהם אומרים את הלל. והנה הנקודה. מי שמברך אשר קדשנו במשרותיו וסיוונו לגמור את ההלל, השאלה, והיכן ציוונו? הלו, מי שמברך את הברכה הזאת ביום העצמאות, אומר, אשר קדשנו במצוותיו, הקדוש ברוך הוא קדש אותנו במצוות, יש תרי"ג מצוות, וציוונו לגמור את ההלל. איפה ציוונו? איפה? אז אולי נשאל את השאלה, על כל אחת משמונה, על כל אחד משמונה עשר ימים אלו, היכן ציוונו באמת? הלא הלל זה מדברי סופרים, אלא אחת מהמצוות, אחת מהתרי"ג מצוות, לא תעשו מן הדבר, אשר יגידו לך ימין ושמאל. זה במסכת סוכה, דף מ"ו. לא תעשו מן הדבר. כלומר, יש מצוות עשה דאורייתא, מצוות לא תעשה, לא תעשו מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. ולפיכך, כשבית דין הגדול של עם ישראל מתקן תקנה או גוזר גזרה, יש מצוות עשה לפעול ולהתנהג על פי אותה תקנה או גזרה. ומכיוון שחכמים תקנו לגמור את ההלל ב-18 ימים אלו, יש מצוות עשה דאורייתא. שוב פעם, לא תעשו מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. יוסף, כשאדם מברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לגמור את ההלל, על מצוות דרבנן, כשם שמברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה, על מצוות דרבנן. וכשם שמברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים, על מצוות דרבנן. עכשיו, מי שמברך הלל ביום העצמאות, מתי בית דין הגדול ישבו ותיקנו לברך הלל ביום העצמאות? מתי ישבו? לא ישבו. אז איך אדם יכול לברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לגמור את ההלל?
בדל לשיטת הרמב״ם, אין מקור לברכה זו. אם אין מקור לברכה זו, יוצא שהיא ברכה לבטלה. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. עכשיו, רק שתבינו, האיסור שלא תישא, זה כולל איסור של שבועת שווא. איסור של שבועת שווא, זה אחד מהאיסורים החמורים בכל התורה כולה. כן? עד כדי כך, שכשיהושע וזקני ישראל נשבעו לגבעונים, הם לא יכלו לבטל את השבועה מפאת חומרת איסור שבועת שווא. כן? חומרת איסור ברכה לבטלה זה אחד מהדברים החמורים בכל התורה כולה. אז אסור להקל בדבר. עכשיו אני רוצה לבאר דבר. נגיד שעכשיו אדם מניח תפילין ולא מברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין, קיים את המצווה או לא קיים את המצווה? קיים את המצווה. ברכות אינן מעכבות. נכון שהיה מחויב בברכה. בטל מצווה דרבנן לברך על התפילין, אבל על הנחת תפילין קיבל שכר, שכר מלא. אדם עכשיו נטל את הלולב, ולא בדרך שקדשנו מצוותיו וציוונו על נטילת לולב. קיים את המצווה, לא קיים את המצווה. קיים את המצווה, מכיוון שברכות אינן מעכבות. אז נכון שביטל מצוות עשה דרבנן, שהיה צריך לברך ולא בירך, אבל המצוות עשה דאורייתא ביום הראשון של סוכות, ליטול לולב, קיים. אדם עכשיו הדליק נר חנוכה, ולא בידיך שקדישנו במצוותיו וציוונו על נר חנוכה. קיים את המצווה, לא קיים את המצווה. קיים את המצווה. שוב פעם, ברכות אינם מעכבות. אתם מבינים. אדם עכשיו קורא הלל בסוכות, ולא בידיך. קיים את המצווה, לא קיים את המצווה. קיים את המצווה. שהרי ברכות אינם מעכבות. כן? נכון שצריך לברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, אבל לא בירך, ביטל מצוות עשה דרבנן לברך, אבל קיים את המצווה. עכשיו, כשאדם קורא הלל ביום העצמאות, כן? אני בעד לקרוא הלל ביום העצמאות, אבל מישהו יכול להגיד לי שיש מצוות עשה דרבנן עוד דאורייתא לגמור את ההלל? והיכן ציוונו? איפה מהתרי"ג מצוות לקרוא את ההלל או לגמור את ההלל ביום העצמאות? איפה? לא יכולים להראות. ודאי מצוות דרבנן אין, מסווה דברי סופים אין, מכיוון שבדין הגדול כבר מאז חתימת התלמוד אין בדין הגדול. כן? אז איך אפשר לברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לגמור את ההלל? יתרה מזו, למה לברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לגמור את ההלל? שהרי בכל אופן, אם תגידו שיש מצווה לקרוא את ההלל מפאת הניסים שנעשו והנפלאות שראו עינינו, והלא ברכות אינן מעכבות, אז למה לברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, ובזה להיכנס אפילו לספק איסור דאורייתא? עכשיו שמעתי דברים מפי רב חשוב, באמת רב חשוב בישראל, שאני דווקא אוהב את השיעורי תורה שלו, ויש לו דברים חשובים, אבל מחילה מכבודו, פה הייתה טעות. אותו רב ראיין איזה זקן, שהוא, אני לא רוצה להגיד את השמות, מכיוון שאני באמת מכבד אותם, אבל זקן שהוא הבן של איזה רב חשוב מאלג'יריה. והבן הזה מעיד שאביו בירך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לגמור את ההלל, הוא מעיד על האבא שבירך. איך זה פסק הלכה? ככה פוסקים הלכה? שהבן אומר שהוא חושב, שהוא זוכר, שהאבא בירך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לגמור את ההלל. איך זה פסק הלכה? הלכה זה על פי הספרים, זה על פי דברים שאנחנו יכולים להבין אותם, דברים שאפשר לקרוא.
אדם עכשיו קורא את המשנה תורה, אדם קורא את הריף, אדם קורא את, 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 את השולחן ערוך. אז יש פה איזה גישה מסוימת. אנחנו יודעים מה שכתוב בספרים. וכתוב בספרים שחזל תיקנו 18 יום. וכי זה שמישהו זוכר שאבא שלו בילך על הלזה משנה את הדין? אוקיי, דבר ראשון. דבר שני, אותו בן, ושוב פעם אני מכבד אותו, אני אוהב את האדם, אני אוהב את הבן, אני אוהב את הרב שלי, יהיה לו אותו, אני חס ושלום לא באתי, לא בא בתרעומת נגד האנשים האלו, ובוודאי שאני מאוד אוהב את האנשים האלו. אבל יש פה טעות. מה הטעות? אז הרב הזה, שאל את הבן, הבן של הרב באלגריה, יש רב ישראלי ששאל את הבן של הרב מאלג'יריה, אלג'ירס. מדוע זה כל כך חשוב לברך על העלם? אז הוא אמר, תשמע, יש פה מזמורי תהילים. אם לא מברכים על אותם מזמורי תהילים, זה כאילו שלא אמרנו הלל. שאין אדם יכול לקרוא תהילים בכל יום. ולפיכך, אם עונים הלל ביום העצמאות, חייבים להגיד את זה עם ברכה. אוקיי, דבר ראשון, לא חייבים להגיד את זה עם ברכה, בגלל שזה ברכה לבטלה. בגלל שהחכמים לא תקנו להגיד הלל ביום העצמאות. זה דבר ראשון. אין לנו בתין הגדול. בסדר. אבל זה טעות. זה גמרא מפורשת במסכת שבת, דף קוף יוד חיית. אני עכשיו אקרא את הדברים. אמר בי יוסף. יהיה חלקי מגומרי הלל בכל יום. רבי יוסף אומר, הלוואי והייתי יכול שיהיה חלקי בין אלה שגומרים את ההלל בכל יום ביום. לכאורה צריכים לקרוא הלל בכל יום, לא רק ביום העצמאות. הנה, אז הגמר שם באמת, ככה אמר בי עושה, הוא נוסע לקרוא את ההלל בכל יום. והאמר מו, הקורא הלל בכל יום, הרי זה מחרף, יש לנו ברייתא, שבברייתא יש דין, שמי שאומר הלל בכל יום, כלום מתי שבא לו אומר הלל, זה מחרף. אסור להגיד הלל בכל יום. בגלל שאם אתה אומר הלל בכל יום, אז אתה מפחית מהערך של אותם ימים שבהם צריכים להגיד הלל. החכמים תיקנו הוא 18 יום. אתה עכשיו מחליט להגיד הלל ביום הולדת שלך. או, איזה שבח, אתה אומר הלל ביום הולדת. לא, זה לא שבח. זה מחרף. למה? החכמים קבעו 18 ימים, ועכשיו אתה מוסיף עוד יום. כלומר, אתה מפחית מהערך של אותם 18 ימים. והוא יגיד הלל, על, לא יודע, על יום הולדת של האבא, והוא יגיד הלל על איזה מעורה שאירה לו, איזה דבר שמחה שאירה לו. כל אחד יגיד הלל בכל יום. זה שבח או זה גנאי? זה גנאי. שהרי מפחיתים מהערך של אמירת הלל ב-18 ימים שבהם קבעו חכמים. זה גמרא מפורשת. אבל לא סיימנו. אז איך רבי יוסף באמת אמר שיהיה חלקי מגומרי הלל בכל יום? איך הוא אמר את זה? כי כאמרנה בפסוקי דזמרה, רבי יוסף התכוון לפסוקי דזמרה שאומרים אחרי ברוך שאמר. אז זה הוא אומר להגיד את זה בכל יום, וככה חכמים קבעו להגיד את זה בכל יום, הגאונים קבעו את זה. על פי הגמרא הזאת. אז מה אנחנו לומדים מפה? לא כתברי הבן של אותו רב מאלג'ריה, שאמר, רק אם נגיד ברכה, בזה אנחנו קובעים שזה הלל. לא נכון. הלל אומרים מתי שחכמים קבעו להגיד הלל. וזה לא נכון שמי שקורא בתהילים זה כאילו שאמר הלל. מי שאומר הלל כדי לקיים מצוות חכמים, להגיד הלל, זה המצווה. וברכות אינן מעכבות. ולפיכך, מי שקורא הלל, בלי ברכה, קיים את המצווה. ורק שנייה, הברכה זה קובע מה זה הלל. והרי יש ימים שאומרים חסי הלל, ולא מברכים. הרמב"ם כותב במפורש. על הלל שאומרים בדילוג, פרק ג' על החזיים בלכות חנוכה,
לפיכך קוראים בדילוג, בראש חודש, וכן זו הדרך, ואין מברכין עליו. הרמב״ם בפורש, אין מברכין על הלל בדילוג. אז מה, זה לא הלל. אז יש חסי הלל, ויש הלל שלם. אז כשאומרים חסי הלל, לפי שיטת אותו בן של אותו רב מאלג'יריה, שאמר שאם נגיד את המזמורי תהילים, בלי ברכה על הלל, זה כאילו לא שווה, זה לא נכון. הנה, הלכה מפורשת. אז אני רוצה להגיד פה איזה דברי מוסר. דבר ראשון, אסור לפסוק הלכה מדעתנו. דבר שני, אסור לתקן ברכות מדעתנו. כן? דבר שלישי, אסור לתקן קריאת הלל מדעתנו. אוקיי, אז מה כן אפשר לעשות? אפשר להתפלל לקדוש ברוך הוא שנזכה להקים שוב פעם סנהדרין. אנחנו היום לא יכולים להקים סנהדרין. מדוע? בגלל שרב זה ורב זה ורב ההוא, כל הרבנים, יש רבנים שעוסקים בקסמים, באשדוד, באשקלון, מוכרים כמיעות, והם בפורבס של מדינת ישראל, זה סוג אחד של רבנים. יש רבנים אחרים ששונאים את המדינה, יש רבנים אחרים שאוהבים את המדינה, יש רבנים אחרים שהם בעד זה, נגד זה, כל אחד עם ה... כן, לא יכולים לעשות סנהדרין היום. אז כנראה שהגאולה היא לא שלמה, בגלל שאם הגאולה הייתה שלמה, והייתה גאולה שראויה לברכה, אז היינו יכולים להקים סנהדרין. אבל מדוע אנחנו יכולים להקים סנהדרין? בגלל שיש כל כך הרבה פלגים בעם, וכל כך הרבה פוליטיקה, וכל כך הרבה רבנים שעוסקים בדברים פסולים, דברים שהם מנוגדים לתורה, כן? כל ה Forbes, הרביז האלה בפורבס של מדינת ישראל, עשירים מופלגים שעושים כסף על ידי מכילת כל הדברים האלה שבלעם בטח היה שמח בדברים האלו, הוא היה קוסם קסמים, כן, מחשב. אז כל הדברים הפסולים האלה, הם מונעים את הגאולה, נכון? אז זאת אומרת, שכלו הגענו לאיזושהי גאולה שאפשר לברך עליה, בגלל שאנחנו בעצמנו לא יכולים להקים סנהדרין. אז מה הפתרון? הפתרון, שנחזור בתשובה, שננסה להתחזק, להתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לנו כדי שנוכל להתחזק, ונגיע למדרגה שיהיה בדין, ואותו בדין יוכל לתקן ברכה חדשה על אמירת הלל, לא 18 יום בשנה, אלא 19 יום בשנה. חזק וברוך. וזה לא יהיה לי שום מחלוקת, ואני ודאי שאני אקבל את הדברים האלו. אבל להגיד ברכה ביום העצמאות, אז מה יוצא מזה? אז יש כאלה שמתקנים, אומרים ברכה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. כן, אז אומרים, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. נחמד. על פי מה מברכים את הברכה הזאת? אני רוצה לקרוא לכם את דברי הרמב״ם, הלכות ברכות פרק י' הלכת ה'. הרואה מקום שנעשה בו ניסים לישראל, כגון ים סוף ומעברות הירדן, מברך, אשר כדי שעשה ניסים, סליחה, שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. על מה מתי מברכים? הזמן קובע? לא. הזמן לא קובע. מה קובע? המקום. כלומר, אדם שנמצא במקום שנעשה בו ניסים לישראל, זה לא הזמן שקובע. אדם עכשיו הוא בבית כנסת ברעננה, אומר שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. מאיפה באה אותה ברכה? מי תיקן לו לברך אותה ברכה? אז כולם עומדים בבית הכנסת, חגיגה גדולה מאוד, וביחד אומרים ברכה לבטלה, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. כן, אני ממשיך בהלכה. וכן, כל מקום שנעשה בו ניסים, כל מקום, לא כל זמן, אבל מקום שנעשה בו נס ליחיד, אותו יחיד אומר, בסדר. אז ברכה לבטלה אחת, אשר קדישנו בסדר הזמן לגמור את ההלל. ברכה לבטלה שנייה, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. מי תיקן ברכה זו? סתם אנחנו ממציאים דברים מדעתנו, כן? אז אולי הרפורמים גם ממציאים דברים. אנחנו יכולים להוסיף דברים, לא תוסיף ולא תגרע. אנחנו מוסיפים, הם גורעים. אותו דבר.
עוד ברכה, שמעתי שמברכים שהחיינו. זה ברכה לבטלה. הנה, הרמב״ם, הלכות ברכות, פרק יוד. כן, הקונה כלים חדשים, או הבונה בית חדש, מברך שהחיינו. הנה, נעבור. פרק ב' הלכה י' ב', הרואה חברו לאחר 30 יום, מברך שהחיינו. הרואה פרי מתחדש משנה לשנה, מברך שהחיינו. איפה כתוב לברך שהחיינו? על, על, על יום שמחה לישראל. מי המציא את הדברים האלו? ירדו גשמים, מברך שהחיינו. הנה, אני עושה כל שהחיינו, שכתוב ברמב״ם. כן? מי שיורש את האבא, מברך שהחיינו, אם אין אמו אחים. כן? מברך שהחיינו. עוד דבר, כל מצווה שהיא מזמן לזמן. למשל, כגון מילת בנו, פדיון בנו, מברך שהחיינו. כן? אוקיי, זה על המצווה. כן? פרק י' א', הלכה י'. אז זה הלכה ת', סליחה, פרק י' הלכה ת', על המצוות. איפה עוד יש מרחת שחיינו? זהו. איפה כתוב שאומרים שהחיינו על איזה יום של שמחה, יום של ניסים? איפה כתוב? זה עוד ברכה לבטלה. אז כמה ברכות לבטלה? לגמור את הלל ברכה לבטלה. שעשה ניסים לאבותינו ברכה לבטלה. שהחיינו ברכה לבטלה. אז כל אחד מדעתו עושה מה שרוצה לעשות. זה אחד מהעבירות החמורות בתורה. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. ורבנים היום מורים לעם לברך ברכות לבטלה. ומדוע? תגידו הלל בלי ברכה. קיימתם את המצווה לדעתכם, שיש פה מצווה. אבל לגרום לעם לברך ברכות לבטלה? ואני ראיתי בעיניי, מישהו שלח לי וידאו, שמישהו תיקן קידוש ליום העצמאות, ואומר בקידוש, אשר קדשנו, במצוותה בסיוונו, מתחיל להגיד שהוציאנו מעבדות לחירות, איזה חוכמה גדולה, חכמים. אומרים קידוש אשר קדשנו במצוותה בסיוונו, באמת? אני יודע, ליל שבת כתוב, זכור את יום השבת לקדשו, זוכרו על היין. אז יש מצוות עשה דאורייתא, אנחנו אומרים אשר קדשנו במצוותה בסיוונו, זה על שבת. איפה יש מצוות עשה לזכור את יום העצמאות? סליחה מוריי ורבותיי, אנחנו הגענו למדרגה של הרפורמים. אז אני מבקש, בבקשה, לא לדבר נגד הרפורמים. אם אנחנו מברכים ברכות לבטלה, כן? ואומרים קידוש ביום העצמאות, וכל זה עושים ביד רמה, ברבים, ומי שלא עושה זאת, זה עבירה חמורה. מוריי ורבותיי, זה יותר גרוע מהרפורמים. הרפורמים לפחות אומרים, אנחנו לא מאמינים בתורה, לא מאמינים במצוות, הנה, מזלזלים. אבל אנשים שמאמינים בתורה, ובגלל שזה חשוב להם להגיד, שאנחנו הגענו לגאולה השלמה, אז אומרים, כל הברכות האלו, ברכות לבטלה, זה כסות רוח. וזה מעוותים את התורה, מעוותים את ההלכה. זה דברים שאינם ראויים לעשות אותם, ואיפה זה ייפסק? השנה שמעתי מישהו אומר קידוש. והוא רחום, יכפר עוון ולא ישחית. אני מאוד מאמין במדינת ישראל. אני מאמין שאנחנו בתהליך של גאולה. אני מאמין שיהיו פה ניסים ונפלאות, ושחייבים להודות לקדוש ברוך הוא. ואני מודה לקדוש ברוך הוא על הניסים האלו. אבל לעבור על התורה, להגיד ברכות לבטלה, ככה מודים לקדוש ברוך הוא, והוא רחום יכפר עוון.